אוקיי, החברים שלי מעניינים. וואלה. אנחנו נראה פה דור ראשון חיבור של בלו דיימון טייטן 100%, שהנקבה היא זאת בחזית, בלו טייטן דיימון 100%, ובלו סקורפיון טייטן גם דור ראשון, אמלץ, ג'מבו, שניהם מגנטיקת הג'מבו, שניהם דור ראשון, חיבור פה אצלי בית הגידול, וניתן לראות במפורש את הפרשי הצבעים של הדגים. אוקיי, אני משתמש אצלי בבית הגידול בדרך כלל במנורות מאוד קטנות, פלורוסנט רגיל, דיילייט, אין פה שום אפקט או אלמנט של הבלטת צבע, להפך, משתדל כמה שפחות להדגיש את הצבעים. אני אוהב דגים עם לוק טבעי, כמה שיותר טבעי וקרוב למציאות. למה אנחנו רואים את הפרשים בצבעים האלה של הדג? בחזית זה בלו דיימונד טייטן 100%. זאת אומרת שהגנטיקה היא לא פגומה ולא מעורבבת בצבע, בטקסטורה, סליחה, בגוון. זה צבע מטלי, מבריק מטלי, ממש מטלי. והזכר שכרגע הוא מימין למסך זה בלו דיימון טייטן מעורבב עם בלו סקורפיון, נקבה שנולדה אצלי והיא מדור רביעי. שימו לב להפרשים של הצבעים של הגבלים, שזה מהמם, ממש ממש יפה. הזכר אין פה, אין מה לדבר עליו, זה זכר לתחרויות, לאליפות, זה לא... ממש צלחת מעופפת, הוא ענק, הוא ג'מבו במלוא מובן המילה, גם הנקבה בכלל לא חסר לה. ניתן לראות בפירוש את העין האדומה שמדגישה את הקו המקצועי והיפה של הבלו דיימונים בכלל. אני מאוד מקווה שמהחיבור הנ"ל יצא זיווג, ושהזיווג גם יהיה מוצלח. אוקיי, נאחל להם בנימה אופטימית זאת רק בהצלחה, ובעזרת השם נעשה ונצליח.